church was in the cloister. החצר הזאת, הפטיו, גם זה לא המצאה, גם לא המצאה נוצרית. המוסלמים גם בבניות מוקדמות שלהם ידעו לבנות חצר מרכזית שכל החדרים יוצאו לה שהיא מוגנת בחומות גדולות והיא מוצלת וכך שומרת על איזושהי
אדם מגיע. Thank you.
Promessa do nosso Senhor, se o seguimos. Ele não prometeu que se tivéssemos seguido não. Maria concebida sem pecado.